נכון, בתיעוד הזה שאנחנו מפרסמים הערב ניתן ממש לראות עבודות הנדסיות מסיביות באזור העיר רפיח, זה כדי להקים את אותה רפיח הירוקה. צריך לומר, מדובר פה בצד של שיקום לפני פירוז. כלי הנדסה רבים פועלים שם, מיישרים שטח שהיו עליו לא מעט הריסות, וגם 6 מגרסות בטון מיוחדות שמובאות לשם, מופעלים על ידי אזרחים עובדי צה"ל, שלמעשה הופכות את הררי החרבות, הררי ההריסות הללו, לבעצם שטח שיהיה ראוי למגורים, הכנה בעצם לרפיח הירוקה. לפי מה שאנחנו יכולים לספר הערב, יש אולי בעקבות לחץ אמריקני עבודות בקצב גבוה מאוד. 6 ימים בשבוע עובדים שם, לא מעט אזרחים שצה"ל מביא לשם כדי לעשות את העבודה המיוחדת הזאת, וצריך לומר, השטח הזה כבר הולך ותופס צורה של ראויה למגורים, כפי שניתן לראות בתיעוד. ברקע גם לא מעט לחץ של גורמים בימין, שרים וארגונים מסוימים שאומרים לנתניהו, אל תתחיל בשיקום הרצועה, בטח לא בשטח שבשליטתנו לפני פירוזה, אבל התיעוד הזה לא מותיר מקום לספק, החל למעשה שיקום של שטח ברצועת עזה כדי להקים עיר לעזתים. נאמר, במערכת הביטחון פועלים שם מתוך תפיסה שגם אם בסופו של דבר ההנחיה להקים את העיר תתבטל, אישור השטח ישרת אותם.